שלום, עושה אותנו באו במדר, הוא יעסוק במשפעות מסדר ראשון, וספציפית נפתור עם גורם אינטגרציה, אז בואו נראה את התרגיל. נתונה משוואה x ברביעית ועוד 3 לן y כפול y dx ועוד 3 x dy שווה 0. צריך למצוא פתרון כללי למשוואה, פתרון לבעיית ההתחלה y1 שווה 1, ויש עוד שאלה האם y שווה 0 זהותית הוא פתרון פרטי, סינגולרי, כללי, וצריך להסביר את זה. אז בואו נתחיל. עכשיו בגלל הסגנון שיש לי פה סגנון של p פונקציה של x ו-y dx ועוד q פונקציה של x ו-y dy שווה 0, זה מזכיר תבנית של משוואה מדויקת. אם אני מסמן פה p פה ופה q, אני אבדוק עכשיו אם זה משוואה מדויקת. משוואה מדויקת היא קורית אם הנגזרת של p לפי y שווה לנגזרת של q לפי x. בוא נבדוק את זה. הנגזרת של p לפי y, אם אני אעשה x ברביעית כפול y לפי y זה x ברביעית, 3 לן y כפול y נגזרת, צריך לעשות נגזרת מכפלה, אז הלן זה 1 חלקי y, 3 כפול y זה 3, והנגזרת של y זה 1, זה 3 לן y. זה הנגזרת של p לפי y, נגזרת של q לפי x זה 3. טוב, הם לא יוצאו שווים לכל x ו-y, אז היא לא מדויקת, אבל מביא אותי למשוואה שהיא כמעט מדויקת, שזה מה שנקרא גורם אינטגרציה. ובאמת אם נסתכל על הנגזרת של p לפי y מינוס q לפי x לפי p, אז אנחנו נקבל, תעשו את ההפחתה הזאת, אנחנו נקבל x ברביעית ועוד 3 לן y חלקי p זה x ברביעית ועוד 3 לן y כפול y, נקבל 1 חלקי y שזה פונקציה רק של y. כן, קיבלנו פונקציה רק של y. אגב, עכשיו אני אראה לך איך מוצאים את הגורם אינטגרציה. אם זה היה py מינוס qx חלקי q והייתי רוצה גורם אינטגרציה, היה כדאי שהוא יהיה תלוי רק ב-x. זה גם גורם אינטגרציה מאוד ידוע, אבל אנחנו ב-py מינוס qx חלקי p, זה יצא לנו פונקציה שהיא רק של y, ולכן הגורם אינטגרציה במקרה הזה הוא e בחזקת מינוס האינטגרל של החלק הזה שתלוי רק ב-y, שזה 1 חלקי y dy. אם זה היה py מינוס qx חלקי q וזה היה תלוי רק ב-x, אז הגורם אינטגרציה היא בחזקת האינטגרל של הפונקציה הזאת שתלויה רק ב-x, dx בלי המינוס. ובמקרים אחרים הם טיפה יותר מסובכים, אם זה לא רק תלוי ב-y או לא רק תלוי ב-x, הקומבינציות האחרות קצת יותר קשה. אבל אצלנו py מינוס qx חלקי p שווה או פונקציה רק של y, זה אחד משתי האפשרויות הטובות. שוב, האפשרות השנייה זה py מינוס qx חלקי q וזה צריך להיות תלוי רק ב-x. אז אנחנו באחת משתי האפשרויות הטובות, אז זה הגורם אינטגרציה שלי, e בחזקת מינוס הפונקציה הזאת שתלויה רק ב-y, dy. אז 1 חלקי y לפי y זה ln y. שימו לב שהנקודת ההתחלה שלי היא y1,1. זאת אומרת שסביב הנקודת התחלה אני אהיה עם y גדולים מ-0, אז בלי הגבלת הכלליות בוא נלך רק על המקרה שy גדול מ-0, ופה אגב העליתי רק הכנסתי את המינוס פנימה, בלי הגבלת הכלליות נניח שה-y גדול מ-0, ואז זה יהיה 1 חלקי y. בסדר? אז כאן אגב הכנסתי את המינוס פנימה, זה ln של y במינוס 1, שזה 1 חלקי y, כי ה-e ו-ln מתבטלים, e ו-ln זה פונקציות הפוכות, ומה שסיפרתי לפני זה, קצת הקדמתי, זה שהערך המוחלט, אני יכול להוריד אותו, כי אני אניח ש-y גדול מ-0, כי סביב הנקודת התחלה של 1, אני ב-y גדולים מ-0. ואם לא, אז הייתי אומר, בלי הגבלת הכלליות, נניח ל-y גדול מ-0, ובדומה ל-y קטן מ-0. בכל מקרה, זה הגורם אינטגרציה. גורם אינטגרציה זה פשוט מאוד ביטוי. יכול להיות של x ו-y, שאני אכפיל אותו את המשוואה, אני אקבל אחרי שאני אכפיל אותו את כל המשוואה, משוואה מדויקת. אז בואו נכפיל ב-1 חלקי y הכפלתי את כל המשוואה, פה ה-y ירד, פה זה 3x חלקי y, ובאמת אם אני מסמן p ו-q, בואו נראה לכם עכשיו שזאת כבר משוואה מדויקת. זה p לפי y פה זה 3 חלקי y, q לפי x זה 3 חלקי y, זה משוואה מדויקת. איך פותרים משוואה מדויקת? זה התהליך. אני מחפש פונקציה שנקראת פוטנציאל, מין פונקציה קדומה בשתי משתנים, שאם היא קיימת שהנגזרת שלה לפי x זה p והנגזרת שלה לפי y זה q, הפוטנציאל הזה שווה לאיזשהו קבוע c, זה הפתרון של המשוואה. בואו נחפש את זה. אני לא יכול לגזור את f לפי x כי אני עוד לא יודע מה הפונקציית פוטנציאל, אז מה שאני אעשה, אני אעשה אינטגרל פה בשני האגפים לפי x, מקבל שהפונקציית פוטנציאל שלי היא שווה לאינטגרל של p לפי x. זה מה שנובע לי מהחלק הזה. אם אני אעשה פה אינטגרל בשני האגפים, אני אקבל שהפונקציית פוטנציאל שווה לאינטגרל של p לפי x, זה p. אז יוצא לנו x בחמישית
חלקי 5 ועוד 3x ל-y ועוד קבוע. הקבוע שלי, בגלל שעשיתי אינטגרל לפי x, הוא יכול להיות תלוי ב-y, y הוא מבחינתי קבוע. אז הקבוע שלי יכול להיות תלוי ב-y. כמעט מצאתי את הפוטנציאל, רק נשאר לי למצוא את הקבוע הזה שתלוי ב-y. אז מה נעשה? נלך לחלק השני, נגזור את הפוטנציאל שלנו לפי y ונשווה ל-q. כשאני גוזר את זה לפי y זה 0, זה לפי y זה 3x חלקי y, והנגזרת של g לפי y זה g תג y. סליחה, אוקיי, אז הנגזרת של f לפי y היא צריכה להיות שווה ל-q, זה שווה ל-3x חלקי y. מצמצם לנו, יוצא לנו ש-g תג y שווה 0, עושים אינטגרל לפי y בשני אגפים, מקבלים ש-g של y שווה 0. אז זה הפונקציית פוטנציאל שלנו, הקבוע לפי y תלוי ב, הוא שווה 0, אז יצא לנו שהפונקציית פוטנציאל זה x בחמישית ועוד 3x ל-y, ואמרנו הפתרון זה f שווה c, אז במקרה זה x בחמישית חלקי 5 ועוד 3x ל-y שווה לאיזשהו קבוע c. אז זה הפתרון הכללי. אם אני מחפש את הפתרון לבעיית התחלה, אז הנקודת התחלה שלי זה y1 שווה 1, זה x, זה y, נוציא ב-x וב-y כמו שאמרנו עכשיו, זה חמישית ועוד 0, כי לן 1 זה 0, שווה c, c שווה חמישית, ולכן הפתרון שלנו, הפתרון בעיית התחלה זה x בחמישית חלקי 5, ועוד 3x לן y שווה חמישית. זה פתרון בעיית התחלה. אנחנו נסיים רק אם היה שם עוד סעיף, כעיקרון גמרנו את התרגיל, רק שהאם y שווה 0 הוא פתרון פרטי, סינגולרי כללי, אז תסתכלו, זאת המשוואה שלי, y שווה 0, לא עומד בתחום הגדרה של המשוואה, אז הוא לא שום פתרון. אוקיי, כאן אנחנו סיימנו, ושיהיה הרבה בהצלחה.